ברמה הכלכלית את לא צריכה גבר. התגרשתי לפני שנה וקצת, אז כל הנושא של זוגיות עלה מאוד לכותרות, גם הייתי בוורט, שזה סדרת שידוכים למגזר דתי חרדי. אבל עדיין את צריכה גבר שהוא חזק, כי זה פשוט איזשהו ביטחון שאת צריכה. אני מבטיחה לך שאם גבר היה אומר לאישה שלו, את לא צריכה לעבוד. אני דואג לך להכל, מה שאת רוצה, הכל ומעבר. אני אומרת לך, 90% מהאנשים לא היו עובדות. אף אמא לא רוצה לזרוק את הילד שלה אחרי כמה חודשים לאיזה מטפלת שאין לה מושג מה היא עושה איתו. היום זה פמיניזם, הוא דפק את הנשים, בוא נדבר על זה. אישה, המהות שלה, זה קבלה. גבר, שהוא מסתכל על החיים שלו, מה שיגרום לו להגיד אם הוא מוצלח או לא, זה ההישגים שלו, זה התוצאות שלו, זה אם הוא מצליח לפרנס, ואישה לעומת זאת באנרגיה הנקבית, היא מאוד תגדיר את עצמה לפי המערכות יחסים שלה. זה כבר מראה את השוני בין גבר לאישה. שאישה וגבר עומדים מתחת לחופה, אז הגבר חותם על כתובה, שהוא יפרנס, שהוא יזון. אישה לא מתחייבת לדברים האלה. טוב, אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לפרק מספר 36 בפודקאסט שקט, והיום איתנו כאן, מזל כהן, שלום. שלום, איזה כיף. תענוג, אחרי הרבה זמן שניסינו לתאם. כן, יואו. אבל הנה, עשינו את זה בסוף. כן, אני בן אדם עקשן, את יודעת, יש לי אנשים שהזמנתי אותם איזה 7,000 פעמים, אז כאילו אין... כל הכבוד, באמת, כל הכבוד. כי אתה יודע, לוז, חיים, עניינים. כן, לגמרי. אז מהמם. טוב, האמת שעשית הרבה רעש לאחרונה. הספקת להיות בוורד, בקרישים. אני מניח שהרוב מכירים, אבל בכל זאת אולי לאלה שלא, קצת עלייך, ולמה כדאי לאנשים להקשיב לפרק הזה. אוקיי, אני מזל כהן, בת 34, אימא לשתי קטנטנים. יש לי חברה בעם של תוספי תזונה, ושירות וליווי לאורח חיים בריא. אני עוזרת לאנשים לשנות את המערכת היחסים שלהם עם אוכל, לנהל את האכילה שלהם, להשיג שליטה, פחות אכילה רגשית, ואני אוהבת להשפיע. זאת אומרת, אני אוהבת להגיד מה אני חושבת בכל תחום מהחיים, לא רק בנושא של בריאות ואוכל. התגרשתי לפני שנה וקצת, אז כל הנושא של זוגיות עלה מאוד לכותרות, גם הייתי בוורט, שזה סדרת שידוכים למגזר דתי חרדי. ולמה שווה להקשיב לפרק? מי שרוצה יותר אנרגיות, יותר שמחה, אז שיקשיב לפרק. נראה לי שיהיו פה הרבה פניני חוכמה. לגמרי, חד משמעית. כן. טוב, נראה לי הדבר שהכי מעניין אנשים, ואת יודעת, אני מסתכל הרבה על אנשים והרבה על מה שאת עושה, וזה דורש הרבה אומץ באמת. כי בסוף לבוא ולפתוח את הלב בתוכנית מובורט, או לבוא לקרישים ולעשות את כל הדברים שאת עושה, גם כאישה, אני חושב, זה מאוד קשה. נשאל את זה בצורה די כנה, מה הלמה שלך? מה הניע אותך, לדעתך, לבוא, להגיע למקום שאת נמצאת בו היום, והאם לדעתך כל אחד צריך לחוות איזשהו באמת כאב מאוד עמוק, כדי שיהיה לו מנוע לצמוח ממנו, מה שנקרא? וואו, תראה, קודם כל, אני מילדות הרגשתי שיש בי משהו שאני צריכה להוציא החוצה. זאת אומרת, יש לי משהו לתת לעולם. אני זוכרת שהייתי בת 12, והיינו פעולה בסניף, וכזה המדריכה אמרה שכל אחת תשים איזושהי משאלת לב בתוך בקבוק, ואני זוכרת שאני כתבתי שאני רוצה להשאיר חותם בעולם. הייתי בת 12, זאת אומרת, בכלל לא ידעתי על מה, לא חשבתי שאני עצמאית, הייתי די מוסללת, לימודים, תואר, עבודה טובה, כל העולם הזה, אבל הייתה בי איזושהי תחושה כזו של אני מנהיגה, באתי לעשות משהו גדול, זה איזושהי תחושה פנימית. אני חושבת שכאילו, הרבה פעמים, בגלל שאנחנו נמצאים במרוץ החיים, רוב האנשים במרוץ החיים, עובדים בעבודה שהם לא אוהבים, מתחתנים ועם ילדים, כזה נכנסים ללופ אינסופי, אז אין להם כאילו את הזמן רגע לחשוב, איך אני רוצה לחיות, מה אני רוצה מהחיים שלי, ואני הייתי ילדה מאוד דמיונית, כאילו, מילדות, היה לי דמיון כזה נורא מפותח, והייתי מספיק חכמה כדי להבין שוואלה, אני יכולה לבחור מה לעשות בחיים האלה. זה לא שעכשיו, כאילו, מהרגע שסיימתי שירות לאומי, אז ישר הלכתי לעולם העסקים וזה, עברתי הרבה התגלגלויות, אבל כן, ברגע שהבנתי מה התשוקה שלי, מה אני אוהבת לעשות, אמרתי, אני שם בכל הכוח. זאת אומרת, כאילו, ברגע שמצאת את הייעוד שלך, אם אתה לא הולך על זה בכל הכוח, אתה פרייר. באמת, כי אנשים לא יודעים מה הם רוצים מעצמם. אז אם כבר מצאת, איך לא תלך על זה? כי אתה לא מבין איזה מתנה יש לך ביד. ואני גם מאמינה בקטע רוחני שכשבן אדם מקבל שליחות, הוא גם מקבל את המשאבים כדי להגשים את השליחות. אומרים שאישה / גבר הופך להיות אבא, אמא, אז הם גם מקבלים את היכולת להיות הורים, כי הרבה פעמים אתה שואל את עצמך, רגע, מתי אני אדע אם אני מוכן להיות הורה? אתה לא תדע. אתה תקבל את המוכנות הזו כשיגיע לך הילד שלך. זאת אומרת, הכל מדויק. אז ככה גם אני מאמינה, היה לי איזה רגע שממש הרגשתי, שלא משנה מה, לעולם לא תחסר לי פרנסה. כאילו, ממש הרגשתי את זה בגוף שלי, שכאילו אנשים צריכים אותי. זה...
מה עזר לך להבין את קודם כל אתה קופץ למים, אתה עוזר לאנשים, אתה נמצא בעמדה של נתינה. זאת אומרת, מישהי באה אליי, עוברת תהליך אצלי, כל הזמן אומרת לי כמה אני משנה לה את החיים, כמה התוכן שלי משפיע עליה, מה קרה לה בעקבות הדברים שהיא למדה אצלי והשתמשה בהם. אתה מבין שאתה משמעותי לאנשים בחיים. עכשיו, ככל שאתה עוזר ליותר אנשים, העדים גדלים, כי היום עזרתי לה, והיא עזרה לחברה שלה, והחברה שלה דיברה עם בדודה שלה, ובדודה שלה עזרה לבת שלה, וכאילו זה מעגלי השפעה שהם אינסופיים, וזה מטורף בעיניי, כאילו... הרבה אנשים נראה לי גם לא מבינים את זה. לא. את יודעת, אני ראיתי את הקטע בוורט, שהוא אמר לך על האינסטגרם, כמה זה חשוב לך וכמה זה, וכאילו אני אומר לעצמי, לפעמים אנשים לא מבינים שאתה בשלב מסוים, אתה כבר, את יודעת, יש לך את הילדים שלך, אבל גם הקהל שלנו, גם האנשים שמאזינים בסוף, זה אנשים שנותנים לנו את האמון שלהם. חד משמעית, תקשיב, הוא לא הבין שאינסטגרם בשבילי, זה לא עוד פלטפורמה אוקיי, אינסטגרם זה לא העניין. העניין הוא זה מה אתה עושה בתוך אינסטגרם. כלומר, אינסטגרם זה כלי. זה כלי שמשרת אותי בלהעביר מסרים לעולם, בלהשפיע, אבל מחר זה יהיה, whatever, פלטפורמה אחרת, ובעוד חודש אני אעשה הרצאה, ועכשיו אני יושבת איתך בפודקאסט. זה לא משנה הכלי, כאילו האינסטגרם זה לא הבעיה. אני חושבת ששם הוא פספס. בלהבין שבעצם אני בסך הכל מעבירה מסרים ומשפיעה, ועושה טוב בעולם. שזה דבר גדול, זה מבורך, זה עצום, זה כאילו... כן, זה היה פספוס. איך היה החוויה שם? בוורט, וואו. זה קשוח נראה לי, כאילו לעבור מסע כזה זה קשוח כשלעצמו. קודם כל שתדע שהקרישים הביא לי את וורט. וואלה. כן, זאת אומרת שהמלהקת שליהקה אותי לקרישים, היא עברה ללהק את וורט, ואז היא אמרה לי, היא התקשרה לה, מזל, תקשיבי, ראיתי שהתגרש, יש תוכנית וזה, לדעתי, את כאילו תפורה לתוכנית. אמרתי לה, איפה וזה, תעזבי אותי כאילו, מה עכשיו זוגיות, כאילו זה הרגיש לי לא שייך, זה הרגיש לי מוקדם מדי, מלא דברים, ואז היא אמרה לי, עזבי, בואי לאודישן, כאילו, נדבר אחר כך, גם תחליטי לא ללכת, אבל בואי. ואז באתי והם שכנעו אותי, מה שנקרא, ואמרתי לעצמי שיש לי הזדמנות לעבור תהליך. זאת אומרת שכאילו חשבתי על זה, מתי תהיה לי הזדמנות לעבור תהליך כזה, זה תהליך מאוד חזק, כי אתה מלווה על ידי פסיכולוגים. הבן אדם שמביאים לך עובר מלא תהליכים, מלא תחקורים, גם אני עברתי לא פוליגרף, עברתי תחקיר ביטחוני. המשטרה בדקה עליי דברים, וחסו לי חשבונות הבנק, כאילו, הכל יודעים עליך, זה משהו מטורף, זה להיות הכי חשוף שיש. אז גם שמחתי כאילו שברמת התוכנית יביאו לי בחור טוב, כאילו שבדקו אותו, והכל מה שקרה, חוסכים לי, מקצרים לי את הדרך. אני רק צריכה לבוא, כאילו, ופשוט להתמסר לתהליך. אז באיזשהו מקום אמרתי, יאללה, מתאים לי לעבור את זה. כאילו, אחרי שחשבתי על זה והסרתי את כל ההתנגדויות, אמרתי, אני עושה את זה, כאילו, מה שיצא, יצא. אז נכון, לא יצא חתונה, ולא יצא וורט, אבל יצא שחיזקתי המון אנשים. אני באה ממגזר מאוד מוסלל. זאת אומרת שכאילו, אישה דתייה מתחתנת בגיל 18, כבר אימא בגיל 19, אם היא נשואה לאברך, אז היא גם הולכת ועובדת, והיא גם מנהלת משק בית, ויש עליה המון עומס, ופתאום כאילו לראות אישה דתייה, שאומרת, רגע, לא מתאים לי המסלול הזה, אני רוצה מסלול אחר, כאילו, תנו לי להגשים את עצמי, תנו לי להיות אימא בגיל יותר מאוחר, אני רואה את עצמי, אני דואגת לעצמי, לא, אני לא אנקה את הבית אם זה יבוא על חשבוני או על חשבון הילדים שלי, וזה כל מיני דברים שאני חושבת שכאילו, פתחתי פתח במגזר שממנו אני באה, והראיתי שהנה, אפשר לחיות אחרת. אני לא אומרת שדרך החיים שלי טובה יותר משל מישהו אחר, אבל אני כן חושבת שאני בוחרת. כאילו, אני ממש שואלת את עצמי כל בוקר, אם זה החיים שאני רוצה לחיות. אני לא על אוטומט. וזה כבר כאילו, זה שם אותי במקום אחר מרוב האנשים, שהם פשוט על אוטומט, חיים על אוטומט. זה תמיד היה ככה, את חושבת? שהיית ממש בוחרת ויודעת... תמיד הייתי בן אדם שחושב. תמיד הייתי מסתכלת על דברים, וכאילו המוח שלי היה רץ כאילו, אף פעם לא הייתה לי חשיבה שטחית. תמיד ניסיתי להבין מה עומד מאחורי, כאילו, כל דבר שבן אדם עושה. ממש, כאילו, מה הפסיכולוגיה? לא רק מה הוא עושה. למה הוא עשה את זה? מה יש שם? כאילו, מה מעבר? זה מעניין, כי אני חושב שהרבה אנשים אינטליגנטים שחושבים הרבה, כמו שאמרת, ומורידים דברים לעומק, כאילו דווקא בגלל כל הלופ של המחשבות, הקטע של להוריד את זה לקרקע ולעשות פעולה, הוא פשוט לא קורה, ודווקא אלה אנשים שמאוד מתפספסים בעיניי. חברים יקרים, אני רוצה לגזול דקה אחת מזמנכם, ובקשה אחת קטנה. תראו, אני משקיע בפודקאסט הזה לא מעט זמן, אנרגיה, כסף, וכדי שאני אוכל להמשיך ולעשות את הדבר המדהים הזה, אני רק רוצה שתעשו עוקב לעמוד הזה, בין אם זה בספוטיפיי, אפל פודקאסט, יוטיוב, תעשו שיתוף, תשתפו עוד אנשים בפרק הזה, ככל שאנחנו נגיע ליותר אנשים, יהיה לי יותר קל להביא אנשים יותר חזקים, וזהו, תודה רבה, חזרה לפרק. נכון, אבל יש הבדל בין לראות עומק של משהו,
לבין להיות בלוק שכל הזמן מנתח ולא קופץ למים, זה כאילו בריחה. זה משהו שונה. זאת אומרת, סתם אספר לך סיפור, אני יצאתי עם חברות לחופשה לפני שבועיים, הגענו לתחנה האחרונה בחופשה שלנו, שזה היה איזה ספק כזה נורא יוקרתי, היינו ברכב של חברה, השארנו את כל המזוודות, את כל התיקים שלנו ברכב, יש לי חברות שהשאירו אייפונים, מחשבים של עבודה, זאת אומרת, דברים יקרים. הלכנו לשעה של ספק, כאילו היינו בתוך העיסוי, נהנינו, אנחנו יוצאות, חברה שלי שהיא בעלת הרכב, מקבלת מלא טלפונים מהמשטרה שפרצו לנו לרכב, וגנבו הכל. עכשיו, תקשיב, אנחנו יוצאות מהרכב, אתה יודע מה הדבר הראשון שעשינו? התחלנו לרקוד ולהגיד תודה, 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 תודה. עכשיו, למה עשינו את זה? כי אנחנו פשוט מבינות ומאמינות שכל דבר זה שפע. עכשיו, אם זה מגיע ככה, כאילו במה שקרה בגניבה, בפריצה, במשהו שהוא כאילו הוא לא שפע בעיניים אנושיות. זאת אומרת, בן אדם אחר, הוא היה הולך, בוכה, כועס, מתלונן, whatever. אז מבחינתנו זה שפע עוד יותר גדול, כי זה כאילו מוסתר, זה משהו מכוסה, אני קוראת לזה כאילו שפע בתחפושת. והעלינו את זה לאינסטגרם. ממש עשינו סרטון, העלינו את זה, ואנשים כאילו חיות בסרט, מטורללות, תגובות כאילו מאוד שטחיות. ויש פה משהו יפה, כאילו, וואלה, קורה לי משהו שכאילו בטבע שלי כבן אדם, אני עכשיו כאילו הייתי אמורה לפקוט וכאילו להתבאס של החיים, ולא, אני אומרת תודה, אני מתנהגת בצורה על-טבעית. מה זה אומר? זה אומר שגם יגיעו לחיים שלי דברים על-טבעיים, זה אומר שאני בעצם עולה לתדר אחר, לתדר של נס, וזה מאוד עמוק, וזה משהו מדהים בעיניי, כן? אני מסתכלת על זה ככה, ורוב האנשים לא מסתכלים על זה ככה, כי שוב, הם בהסתכלות השטחית, הם במציאות החיצונית, במה עכשיו הוקרן לי בסרט, אבל אני אומרת, מה שהוקרן בסרט זה לא מעניין, מה שמעניין זה איך אתה חווה את מה שמוקרן לך, זה מה אתה מרגיש לגבי מה שמוקרן לך, ואני למדתי, ככל שאני מרגישה טוב לגבי המציאות החיצונית, לא כי המציאות טובה, כי אני בוחרת להרגיש טוב, גם כשהמציאות לא טובה, אז התמונה משתנה, אז פתאום אני מקבלת הקרנות יותר חיוביות, וגם, בוא נגיד עכשיו, מאיפה אנחנו יודעות אם זה טוב או רע? מאיפה אתה יודע אם זה טוב או רע שפיטרו אותך? אולי זה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים, אולי בזכות זה אתה תבנה עסק ותגשים את עצמך ותתעשר ותהיה מיליארדר. אז בכלל, עצם זה שבן אדם מפרש טוב ורע, זה בעיה. אז כאילו, באני מאמין שלי הכל טוב. עכשיו אנשים מגיעים שאני משוגעת, מטורללת, כאילו, מה עובר עלייך, אבל... אמרת פה משהו מאוד חזק, והלוואי שאנשים, רגע, נחזור על זה שוב, כי זה באמת מאוד חשוב. אנשים חושבים שברגע שדברים קורים להם, הם אמורים להיות שמחים. ואמרת פה משהו מאוד נכון, ברגע שאתה משנה את איך שאתה חושב, אתה אוטומטית מרגיש בצורה אחרת. ברגע שאתה מרגיש בצורה אחרת, הפעולה שאתה עושה היא שונה. ברגע שהפעולה שאתה עושה היא שונה, גם התוצאות כבר באופן טבעי משתנות. נכון. והרבה פעמים היה לי תקופות בחיים שלי שלא היו טובות, ואם אני רגע מנתח לעומק מה באמת היה לי שם, אני שם לב שהשיח הפנימי, איך שאני דיברתי לעצמי, איך שהנה, פרצו לרכב, האם אני מקלל וצועק ומשתגע, או שאני כאילו אומר, אוקיי, שנייה. הרי בסוף, רובנו, אני רוצה להאמין שרוב מי ששומע את זה, מאמין באיזשהו כוח עליון. נכון. עכשיו, אמונה בכוח עליון אומרת שאם יש דברים שאין לך הסבר אליהם, כנראה שיש איזושהי יד מכוונת מלמעלה. בין אם זה אלוהים, היקום, גורל, קרמה, קוסקוס, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, בסדר? אבל אני מאמין שאם בן אדם באמת תופס את עצמו כבן אדם מאמין, אז זה באמת היכולת של, אוקיי, קרה משהו, אני לא יודע למה הוא קרה, אני לא יודע אם זה טוב, אני לא יודע אם זה רע, אבל כנראה שיש מישהו שלמעלה, שהבין שזה לא בשבילי, ואני משחרר את זה. נכון, נכון. ומי שמקבל את זה, לדעתי, זה מקרין הרבה, זאת אומרת, לא סתם יש לך את האנרגיה שיש לך, כי את מקבלת, אני מניח, גם הרבה אייט נכון, זה להפסיק לבזבז אנרגיה על דברים שאין לך מה להשקיע בהם אנרגיה. כאילו, אוקיי, עכשיו גנבו לי, מה אני יכולה לעשות עם זה? באמת, כאילו, אמיתי. אז בגלל שמישהו הלך ועשה מעשה לא יפה, והוא פרץ וגנב, אני אעניש את עצמי, זאת אומרת, ברגע שאני כועסת, על מי אני כועסת? אני כועסת על עצמי, זה אנרגיה שלי. תקשיב, קטע מטורף. הייתה לי עובדת שהרבה זמן התלבטתי אם להיפרד ממנה. ממש, כאילו הייתי בלבטים מטורפים לגביה, ולא ידעתי, כאילו, באינטואיציה שלי הרגשתי שאני צריכה להיפרד ממנה, היא הייתה עובדת ותיקה, היא עבדה אצלי כמה שנים, והרגשתי שקשה לי לעשות את המהלך הזה. אתה, גם כמישהו שמעסיק עובדים, אתה בטח כאילו מתחבר לזה, אתה יודע שאתה צריך לפטר עובד, זה לא נעים, זה קשה מאוד. ויום אחד אני יושבת בבית קפה, באמצע היום, יום עבודה, ואני רואה את אותה עובדת, יושבת עם חברה, באותו בית קפה. עכשיו, היא אמורה להיות בעבודה, היא לא אמורה לשבת עם חברה בבית קפה. היא נהייתה אדומה, תקשיב, נראה לי הייתה בטוחה שאני הולכת לצאת עליה. אבל לא רק שלא יצאתי עליה, אמרתי לה, מה העניינים, כאילו, מה שלומך וזה, כאילו, הכי שלום יפה, הסתכלה, הייתה בשוק, ואז כאילו,
על מה אני אמרתי תודה בלב שלי? אמרתי תודה שהקדוש ברוך הוא הראה לי את הסיטואציה הזו, כדי שאני כבר אקבל החלטה. כדי שאני כבר יזוז מהמקום הזה של ההתלבטויות, ואני אפטר אותה ואני אהיה בלב שלם עם זה. הרבה פעמים שהחיים הם, זאת אומרת, שלא רע לך מדי, שכאילו, אתה יודע, בסדר, זוגיות סבבה, עסק סבבה, הכל סבבה. אז זה לא מספיק מניע אותך כדי לעשות שינוי שהוא יהיה משמעותי לך, ויקח אותך לנקסט לבל. אבל שמביאים לך כפה, אז אתה אין לך ברירה. כאילו, לפעמים הכפות האלו, הכפות המצלצלות, זה הדבר הכי טוב בעולם שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך. כי אם לא תקבל כפה של החיים, אתה פשוט לא תזוז. כי טוב לך, כי סבבה לך, כי לא מספיק רע לך. ולכן אני אומרת, כאילו, שספרתי חברות אשכרה, תפסתי את העובדת שלי בבית קפה, בזמן שהיא אמורה להיות בעבודה, אני כאילו מספרת להם את זה, וכולי מחייכת, כי סוף סוף כאילו אני יכולה לפטר אותה בלב שקט. אז וואו, זה מדהים, איך לא כעסתי ולא התעצבנתי על זה שהיא מבלה בבית קפה, בזמן שהיא אמורה לעבוד אצלי. זאת אומרת, אני משלמת לה שהיא תבלה בבית קפה, זה הקונספט. ואמרתי על זה תודה, ממש, כאילו הרגשתי שהקדוש ברוך הוא הוציא אותה מהבית, שאני אראה אותה כדי רגע שאני כאילו ארגיש בלב שלם שאני מפטרת אותה, וזה מה שנקרא, זה בסדר. זה מאוד בוגר לבוא, ואת יודעת, האינסטינקט הראשוני של אנשים זה לצאת, להתעצבן, ואת כאילו ממש מכילה את זה. מה עובר לך בראש? אם רגע דיברנו שאת יודעת לנתח דברים לעומק והפסיכולוגיה, אז אם היום אני נכנס לראש של מזל, מה אני אשמע שם? אתה תשמע שמבחינתי אנשים הם שליחים בחיים שלי, ואם אני אחס עליהם, אני באמת אחס על עצמי. זאת אומרת, אני לא חושבת שאני לא רוצה להכניס לחיים שלי אנרגיות שהן לא מדויקות לי, שהן לא טובות לי, שהן מורידות אותי, בגלל אנשים אחרים. אתה מבין? כאילו, אני לא יעניש את עצמי בגלל שבן אדם רע אליי. אוקיי, אז עכשיו הוא רע אליי. מה אני יכולה לעשות עם זה? כאילו, אז אני אהיה רע לעצמי? זאת אומרת, זה איזשהו להיות חכמה ולא צודקת. זה יבחר את המלחמות שלי. אני לא יעניש את עצמי כפול. אתה יודע, זה כמו בתזונה, אני תמיד אומרת לבנות, שאוקיי, סבבה, עכשיו נפלת, אוקיי, אכלת חתיכת עוגה. זה אומר שאת צריכה לאכול עכשיו עוד חתיכה, ועוד חתיכה, ועוד חתיכה, רק כי אכלת חתיכת עוגה. זה משהו של נשים, אוקיי? שהם כאילו, יאללה, נפלתי, בוא ניקול הכל או כלום, או שאני דיקט על או קיצונית, כן, או שאני קיצונית, או שאני שורפת עכשיו 500 שקל בקניון, או שאני שורפת 5,000, כאילו, אין את הרגע, שנייה, הכל טוב, מחתיכת עוגה לא יקרה לך כלום, תירגעי, כאילו, תחזרי לתלם. מה נסגר? לא קרה כלום. אז זה בדיוק אותו דבר. אני מבחינתי, טוב, נו, אז היא הייתה בבית קפה והיא ישבה עם חברה על חשבון העבודה. מה קרה? באמת, מה קרה? כאילו, מה קרה? תחשב על זה. חד משמעית. כמה זה משפיע לי על החיים? היא שהיא לא, אני אגיד משהו, היא עשתה לעצמה משהו לא טוב. זאת אומרת, אם היא על חשבון שעות העבודה, היא לא אמינה, זה נקרא גזל, כאילו, ברמת זה עבירה מהתורה כביכול, אבל זה לא שייך לי, זה שלה. שהיא תתמודד עם עצמה, אם היא אין לה סטנדרטים, ובעולם הערכים שלה אין לה בעיה, מה שנקרא, לצאת לבית קפה בזמן עבודה, אז זה לא, זה בעיה שלה עם עצמה, ואני לא אבוא לחנך אותה גם. שהיא תלמד איך להתנהג, היא בן אדם גדול. זה גישה מאוד בוגרת, אני חושב שזה גם גישה שהיא קצת שונה, כי אנחנו נורא לומדים, אני בטוח גם, אולי את חווית את זה בילדות, שמענישים אותנו, עשית משהו רע, עונש. נכון, וואו. ואני חושב א' כל שזה גישה שמעוררת אנטיגוניזם. הורה שאומר לילד שלו מה לעשות, וגם לא מסביר לו למה, סביר להניח שהוא ילך ויעשה את הדבר ההפוך. יגידו לך כילד, אל תשתה אלכוהול, אל תלך זה, אתה תלך, תשתה אלכוהול, תפוק את הראש, תעשה בנגים, את כל הדברים, רק לא תעשה מה שאמרו לך. ואני חושב שגדולה זה לתת לבן אדם לעשות את הבחירה, וגם להבין שמעבר לזה, יש הבדל בין כאב לסבל. נכון. אם אנשים היו מבינים שהם יכולים להרגיש כל מה שהם רוצים, ללא קשר למציאות החיצונית, החיים שלהם פשוט היו משתנים. באמת, זה לא משנה. גם אם אתה עכשיו בחובות, גם אם התגרשת, גם אם אתה מנסה להביא ילדים ואתה לא מצליח, אגב, כל הדברים האלה אני עברתי. אבל ברגע שכאילו זה לא מנהל אותך, ואתה אומר, אני בוחר להרגיש טוב, ככה. אין סיבה. פשוט כי אני רוצה להרגיש טוב, כי זה מה שבא לי, זה מה שאני רוצה בחיים שלי, אני רוצה תחושה של אושר, של שלווה, של רוגע, זה באמת לא משנה מה יהיה בחוץ, כי אתה הופך להיות העוגן של עצמך, אתה בתוך עצמך טוב לך, אתה יודע שמה שיוקרן החוצה, זה לא מעניין. עכשיו אני, ספוילר, ככל שאתה תרגיש יותר טוב, עם הזמן, התמונה החיצונית תשתנה. ואתה תחווה יותר שפע, ודברים יותר יסתדרו לך, ופתאום אתה תבין למה דברים קרו, והתמונה תסתדר, זאת אומרת, החיים שלך באמת יהיו על מי מנוחות, אבל כל עוד אתה בלופ הזה, של הכעס, והאכזבה, כל דבר שקורה בחוץ מפעיל אותך, ומוריד אותך, ועל סמך דברים שקורים בחוץ אתה מקבל החלטות, ואגו, וכו', אז זה מה שיוקרן לך בחיים, כאילו זה מה שאתה תראה.
עכשיו, יש את התקופה הזו, זו תקופה שצריך סבלנות. מה זאת אומרת? כאילו, תחשב על, עכשיו אתה שותל באדמה איזשהו שתיל, לא יודעת מה, עץ מנגו, ויש תקופה שאתה משקה כל יום, ואתה לא רואה שקורה כלום, נכון? כאילו, לא גדל עץ. עכשיו, מה קורה בזמן הזה? מתחיל לגדול שורשים, עכשיו השורשים גדלים מתחת לפני השטח, אתה לא רואה את השורשים, אבל השורשים האלו הם אלו שמאפשרים בסוף לעץ לצמוח ולהביא פירות, אם לא יש שורשים ויצמח עץ, רוח, מכה קטנה, בום טרח, העץ נופל, אנחנו גם כאלה כבני אדם. אם עכשיו אני רוצה להפוך להיות בן אדם בתדר גבוה, אני רוצה למשוך שפע לחיים שלי, אני רוצה שהמציאות תקרין לי דברים טובים, אוקיי? אז אני צריכה להבין, אוקיי, עכשיו יש פה איזושהי תקופת מעבר שאני מצמיחה שורשים. זאת אומרת שמשהו בתוכי מתחיל להיבנות, וכשבאמת יהיה לי איזושהי שלמות פנימית כזו, זה גם יוקרן החוצה, וזה יוקרן בהתמדה, זה לא יהיה ups ו-down, זאת אומרת, וזה לדעתי שם רוב האנשים מפספסים. כי הם אומרים, טוב, אני מרגישה טוב, לא השתנה כלום במציאות שלי. רגע, שנייה, זה משתנה, זה קורה, זה לא עכשיו אני חושבת טוב, אני רואה טוב, או אני חושבת רע, אני רואה רע. זה תהליכים, אנחנו בעצם בני אדם, אנחנו עוברים תהליכים, ואני באמת רואה את זה על החיים שלי, שאני שיניתי את כל התדר שלי בשנים האחרונות, ועברתי הרבה קשיים, זה עובד כמו קסם, ככל שהתדר שלך גבוה יותר, זה משתקף לך לחיים, ואתה צריך סבלנות, וברגע שזה מתחיל לקרות, אתה, וואו, זה מתנה מטורפת לחיות ככה. חד משמעית. אני חושב שסבלנות זה בכללי משהו שחסר בדור הנוכחי. וואו, ממש, כן. אנשים פשוט רוצים שהכל יעבוד מהר. באמת, אני רואה אנשים יכולים להגיד לי, אני חודש שלם, ניסיתי את זה, אין, זה לא עובד. אחי, זה כולה חודש. כאילו, זה כולה פאקינג חודש. נכון, אני חושבת שאנשים לא מבינים שבחיים יש תוצאות שהן פנימיות ויש תוצאות שהן חיצוניות. ובתחילת ההליך אתה יותר תהנה מתוצאות פנימיות. תוצאות פנימיות זה אומר שאני מתחילה לחוות את עצמי למשהו חדש. אם עכשיו אני מקימה עסק, אז אני מתחילה לעבוד על כל מיני דברים חדשים. אז אני נמצאת בלמידה, אני נמצאת ביצירה, אני לומדת להתמיד, אני לומדת מיומנויות שכנראה לא הייתי לומדת אם לא הייתי פותחת עסק. זאת אומרת, משהו בתוכי קורה, אני משתנה, ועל זה אני צריכה לברך. נכון, אני לא מכניסה בחודש הראשון מלא כסף, וגם לא בחודש השני, שזה התוצאות החיצוניות, אבל בסוף התוצאות החיצוניות הן יהיו תוצאה הם יהיו בעצם נגזרת של התוצאות הפנימיות. אתה מבין? כאילו זה אחד תלוי בשני. ואני מאוד מאמינה שאם בן אדם לא מרגיש, כשהוא עושה משהו, הוא לא מרגיש איזושהי התרחבות, אז הדרך בה הוא פועל היא לא נכונה. הבאה, מה שאת אומרת עכשיו, שאת אומרת התרחבות, זה לאו דווקא יהיה חיצוני, זאת אומרת... לא, התרחבות, אני אגיד לך, בוא ניתן דוגמה, בן אדם במינוס, אוקיי? מינוס 50,000 שקל. הוא מבין שהוא חייב להתחיל להתנהל כלכלית נכון, אז הוא הולך, הוא לוקח יועץ כלכלי, הוא לומד איך לחסוך, הוא לומד איך להתנהל נכון, הוא לומד איך להרוויח יותר כסף, ובחודש הראשון הוא מצליח לחסוך 7,000 שקל. האם הוא סגר את המינוס? עדיין לא, הוא במינוס של 50,000, אבל אם הוא מתקדם, האם קורה משהו טוב, האם הוא יכול להיות גאה בעצמו, שהוא לקח עזרה, שהוא התחיל להתנהל נכון יותר, שהוא שובר את התבניות הרגלים שלו? ברור, איזה כיף זה. הוא עשה את ההשתדלות. הוא לא רק עשה את ההשתדלות, הוא גם משתנה, הוא קורא, הוא עושה תהליך. אז על עצם התהליך תהיה שמח, על עצם זה שאתה בוחר בעצמך. נכון, עוד לא סגרת את המינוס, אתה גם תסגור את המינוס, אבל רגע, שנייה, יצרת מינוס של 50,000 בשנה, אז זה לא יקרה בחודש שתסגור אותו, זה צריך פה כמה חודשים, כן? אבל איך תהיה שמח בדרך? שתראה את הדרך שאתה עושה, שתראה את מה שאתה לומד, מה שאתה מתקדם. לא רק תוצאה חיצונית, זה מדד להצלחה, גם דברים שאתה תוך כדי האדם הזה שאתה הופך להיות. זה בעיניי כאילו הדבר החשוב בעולם, על זה צריך לשים את הפוקוס. מה הכי עזר לך ליהנות מהדרך? כי את יודעת, יש הרבה אנשים שעוברים איזשהו מסע, מגיעים לתוצאות, ואז מגלים שהם לא סובלים את החיים שהם יצרו עצמם, הם לא מגיעים לתוצאות. וואו, תקשיב, אתה הבאת פה משהו מטורף. אני אומרת, אל תיצור תוצאה, בדרך שאתה לא מוכן להתמיד בה. דיאטה זה הדוגמה הכי טובה. אני בחיים שלי לא הצלחתי באף דיאטה. תקשיב, עשיתי 7,000 דיאטות, הייתי עוד 20 קילו מאוד חולה, כל דיאטה שנתנו לי החזיקה 2-3 ימים, אני הרגשתי שזה חונק אותי, שאני לא מצליחה לעמוד בהגבלות, שאני לא מצליחה להיצמד לתפריט הזה שנותנים לי, ואמרתי כאילו, וואו, מה יש לי? ואז הבנתי שדרך דיאטה, גם אם אני ארד במשקל, אני אעלה הכל, כי אני לא אוהבת דיאטה. ומצאתי דרך אחרת, דרך שהיא יותר הדרגתית, שהיא יותר מאוזנת, לשנות הרגלים, אורח חיים בריא, תזונה בריאה יותר. זה לקח לי משהו כמו 3 שנים, להגיע למצב שממש הרגשתי שאני מצליחה לנהל את האכילה שלי. אבל בדרך הזו שאני עשיתי, אמרתי, זו דרך שאני מוכנה לחיות אותה. כי זו דרך שלא מצמצמת אותי, שלא מגבילה אותי, אני מדי פעם יכולה לאכול דברים שהם יותר ג'אנקים, אני לא עכשיו צריכה להתנזר, אני לא צריכה כל יום להצמד לתפריט קבוע, הורדתי 20 קילו, הבראתי, אבל בדרך שאני יכולה לשמור בה
לכל החיים אני יכולה, כאילו, ולראייה ילדתי ב5 שנים האחרונות פעמיים, חזרתי לעצמי נורא במהירות, כי אני לא בדיאטה. אז גם תשים לב איך אתה משיג את התוצאות שלך, תשיג אותם בצורה, שתוכל אחר כך להמשיך באותה צורה, זאת אומרת שיהיה לך כיף. אז זה לא חוכמה, אוקיי, בניתי עסק מטורף, אבל כולי משועבדת לעסק הזה. ואיך אמרת, אני לא אוהב את זה בכלל. אז מה עשינו בזה? זה חשיבה מאוד חשובה. נכון. אני חושב שאנשים, שוב, הם בונים את העסק, מוותרים על, את יודעת כמה אנשים אני מדבר איתם, כאילו של, אוקיי, באתי, פתחתי את העסק וזה, ואז אני שואל, תגיד, סתם שאלה, כאילו, מה, זוגיות וזה, לא, זוגיות לא עכשיו, כזה. ואנשים לא מבינים שאם הם רוצים לבנות עסק לטווח הארוך, הם יצטרכו ללמוד בסוף, לסדר את כל התחומי חיים שלהם בצורה כזאת, שהם יוכלו לנהל אותה. נכון, אני מסכימה איתך, נכון. מה לדעתך הכי עזר לך? זאת אומרת, גם ילדים, גם כל הדבר הזה? וואו, אני אגיד לך מה עזר לי. אני מסתכלת היום על הורות, אתה הורה? כאילו, יש לך לא, ילדים? אני רוצה בעזרת השם בשנתיים הקרובות נראה לי יאללה, אותם. בעזרת השם, אמן, אמן. אני חושבת שבעצם, אם אני אקח כאילו את המודל עסקי, זאת אומרת, בתור בעלת עסק, שהבינה שאם היא רוצה להתפתח ולצמוח, היא לא יכולה להיות one man show. זאת אומרת, אני טובה בלהיות הפרזנטורית של המותג שלי, לפתח מוצרים, לפתח תוכניות, לססטם שיטות, זה כל מיני דברים שהם באמת מיוחדים לי, אבל אם אני כל היום אהיה נגיד עסוקה בשירות לקוחות, אני לא יכולה לעשות את הדברים האלה. ומה זה משנה מי עונה עכשיו ללקוחה, איפה המשלוח שלה, ואם היא רוצה להוסיף מוצר או whatever. אותו דבר עם ילדים, אני אומרת, ילדים, תקשיב, זה עסק לא פחות כאילו מעסק עצמאי. כל ילד זה עסק בפני עצמו, אז גם כאן אני אומרת, אוקיי, מה אני יכולה להוריד? אז אני לא אנקה את הבית. זה משנה מי ינקה את הבית? שמישהו אחר ינקה. אבל אם אני אביא עכשיו מישהי שתאהב את הילדים שלי במיקור חוץ, זה יעבוד? פחות. אז לשבת עם הילדים שלי אחר הצהריים ולשחק איתם ולרוץ איתם ולהשתולל איתם, זה משהו שאני רוצה לעשות. את זה אני לא יכולה כאילו להעביר החוצה. אבל כל מה שקשור למשק בית וסדר וזה, אני מביאה עזרה, ומבחינתי זה כמו להביא עזרה בתוך העסק. על זה יושב. אני בעצם מבינה מה הפרטו שלי בחיים, איפה אני פורחת, איפה רק אני יכולה לעשות את הדברים המסוימים האלה, ובכל מה שאני לא פורחת, לא כיף לי, לא קריטי שאני אעשה, אני מוציאה החוצה, שמישהו אחר יעשה עבורי, אני לא רוצה להתעסק בזה. כי האשליה הזו שאפשר גם וגם וגם, גם להיות אימא, גם להיות אשת עסקים, גם להיות בזוגיות מצליחה, גם לגדל ילדים, גם ללדת כל שנתיים. תקשיב, נשים קורסות בסוף. קורסות ומאבדות את עצמן, ואין להם כוח לכלום, והן נהיות אימהות עצבניות, ובעלות עסק עצבניות, ופה זה נפגע, וזה נפגע, וכאילו, בסוף שום דבר לא עובד כמו שצריך. אז היכולת באמת להפריד בין עיקר לטפל, ולקחת עזרה, זה קריטי ברמות שאני לא יכולה להסביר כמה זה משנה את החיים. השאלה היא מ-day one, כי אתה יודע, תבואו אנשים ויגידו, תשמעי, אני כרגע במצב שלא כזה מאפשר, ומצד אחד צריך גם לעבוד, זאת אומרת, אם אני לוקח אותך אחורה, אז אולי בתקופות שהיית פחות במצב כלכלי טוב. אתה צריך לשאוף. זאת אומרת, לא להגיד, אני לא יכול, איך אני אוכל לאפשר לעצמי, לבנות תוכנית, לחשוב איך כן. לתכנן. כן, כי ברגע שהפוקוס שלך, אני לא יכול להרשות לעצמי, אמן. אתה לא תוכל להרשות לעצמך, לא היום, לא מחר. מה שאתה תשים עליו פוקוס, זה מה שיגדל. אז ברור, אני לא אומרת עכשיו לקחת עזרה על חשבון כסף שאין, אבל כן לתכנן את זה, כן לראות את זה, כן להתחיל אפילו עם עזרה קטנה, פעם בשבוע, לראות, וואו, כמה אוויר זה נותן, אפרופו, כאילו, דיברנו מקודם על להרים את התדר, אז אם אני נכנסת הביתה אחרי יום ארוך, שהתראיינתי לפודקאסטים, והייתי בפגישות, ורצתי, ועשיתי, והבית שנקי ומסודר, כי היא הייתה מנקה, וואו, מה זה עושה לי בלב, איזה התרחבות, איזה כיף, התדר שלי עוד עולה, ואז התוצאות העסקיות שלי עולות, זאת אומרת, בסוף, הכל חוזר, כאילו, זה אנרגיה זה לא רק מה אתה עושה בידיים שלך, כי אתה יכול לעשות אותה פעולה ולקבל פי 10 תוצאות. אם תהיה בתדר הנכון. זה מאוד חשוב מה שאת אומרת, כי גם אנשים לא מבינים שגם, אתה יודעת, יש אנשים, אני לא אשכח את זה, פעם אחד המתאמנים שלי בא אליי, ונתן לי איזה תוכנית, ממש, הראה לי כל יום, אני 5 שעות עושה מחירות, 5 שעות מתחיל עם בחורות בתל אביב, 5 שעות האבקות, משהו כזה, ממש תוכנית כאילו, תקשיבי, ממש כאילו תוכנית, אמרתי לו יופי, באיזה אנרגיה אתה הולך לעשות את זה? כאילו, אוקיי, קבעת זמן עם בחורה, קבעת זמן עם המשפחה, אבל בסוף אנשים לא מבינים שניהול זמן זה פיקציה. אי אפשר לנהל את הזמן שלנו. אם נרשום עכשיו 700, אם אני נרשום היום 8 פרקי פודקאסט, הרצאה, שיחות מחירה, מלא דברים, איך אני אגיע למקום הזה? וואי, אתה צודק איך אנרגטית אני אעשה את כל החלונות האלה שיש בלוז? תקשיב, אתה צודק ברמות, אני העליתי איזה סרטון לפייסבוק שלי, לרשתות, יותר נכון, שאני לא מנקה את הבית וכזה, ואז מישהי כתבה לי, כביסות עושים ב3 בלילה. אוקיי, אז אני אעשה כביסה ב3 בלילה, מתי אני אשן? מתי כאילו, אני אהיה בן אדם נורמלי? תקשיב, זה הזיה, כביסות ב3 בלילה.
זה מה שאמרת. אנשים לא מחפשים להתייעל. זה מאוד נכון מה שאמרת. זה הרבה מחשבה של מה בסוף רק אני יכול לעשות, גם בחיים האמיתיים, וגם במיוחד בעסק. יש בישראל תודעת עבדות מאוד קשה. כאילו, אנשים אוהבים לעבוד קשה, הם חושבים שזה שהם עובדים קשה, אז הם טובים יותר, עובדים טובים יותר, לא בהכרח. הוא כבר די, העידן השתנה. לא צריך לעבוד קשה, אתה צריך לעבוד חכם, אתה צריך לעבוד יעיל, לעבוד נכון. דיברנו מקודם שהיה קשה לקבוע, זה לא שהיה קשה לקבוע, זה שפשוט רציתי מאוד לייעל את היום. אז זה היה צריך כזה, אתה מבין? אז אמר שזה נדחה קצת, וזה בסדר, יש לזה מחיר. אבל בסוף עשינו את זה, מה זה משנה? עשינו את זה לפני שבועיים, עשינו את זה עכשיו. לכל דבר יש את הזמן שלו, הכל מדויק, אין לחץ, אף אחד לא רודף אחרינו. וזה גם עוד משהו שכאילו האנשים, הם עובדים כאילו מחר נגמר העולם. וואו, הילדים שלי הם עכשיו צוציקים. הם יגדלו, הם יעזבו את הבית, יש לי מלא שנים להגשים את עצמי. אז מה עכשיו אני אפספס זמן איתם? אז אני רוצה להיות איתם, כאילו להתגלגל איתם, להשתגע איתם וכו' וכו'. אז עכשיו שמי שתנקה לי את הבית ואני אהיה איתם בהכי זה. אז באמת, זה חשיבה שהיא קצת אחרת. חד משמעית. גם להרבה אנשים קשה לעשות גם את הסוג של איזון הזה, בין מצד אחד אני רוצה לבנות המחר, כי אתה יודעת, אם כל היום לא נעבוד ונשב וזה, לא יהיה כלום. לא, לעבוד, בטח לעבוד, אני עובדת, אבל לעבוד מדויק, פרטו, כל הזמן פרטו, לחשוב כל הזמן, מה ה-20% שמביא לי את ה-80%. נכון. וכל מה שלא, פשוט להעיף את זה, אמיתי. איזה דברים כדאי לאנשים לעשות, כדי להבין מה ה-20% שלהם בחיים? בחיים? גם בחיים האישיים וגם ברמה העסקית. זאת אומרת, את היום אני רוצה להאמין יודעת מה הדברים בעסק שלך שאת חייבת לעשות. שאת, זה חייב את הטביעת אצבע שלך, וכאילו, אם לא את תעשי, זה פשוט יצא פחות טוב. כמו שאמרת, דעתי, על השיווק, שפעם העברת לאיזושהי חברה חיצונית, והיה שם איזה אסון גדול. כן. תראה, אני אתן לך דוגמה, נגיד, בן אדם שהוא בעל עסק שהוא יוצר תוכן, שיש לו מעלה סרטונים לרשת. אז הוא יכול לעלות סרטון, לעלות סרטון בשבוע, אבל סרטון טוב, שבאמת יצבור מאות אלפי צפיות, הוא יכול גם להוסיף קצת ממומן, ואז בכלל עוד יותר אנשים יראו את זה. זה פרטו, כי זה כאילו צילמת, השקעת שעה בלייצר סרטון, ויש לך חשיפה מטורפת. לעומת זאת, אתה יכול לארגן הרצאה, לעבוד מאוד קשה בשיווק, להביא את האנשים להרצאה, לעמוד על הבמת התתה, להוציא ים כסף, ל-200 איש. אתה יכול לעשות אותה פעולה בוובינר ולהביא 1,000 איש, כאילו, זה הכל עניין של, אוקיי, איך אני אשפיע יותר? זה שאלה של איך אני משפיעה יותר, בפחות השקעה של זמן, אנרגיה וכסף. וגם במה אני טוב. זאת אומרת, יש אנשים שכנראה ישימו לב, שאם הם ייצרו תוכן, יצירת תוכן עובד להם בן זונה. תביא אותם לפודקאסט או להרצאה או לוובינר, הם יאבדו את זה, לא בא להם, כל ההתעסקות, כל הדבר. כן, אבל זה כבר עניין של מיומנות. כאילו, אם אתה טוב בלדבר ויש לך מה להגיד, אז זה לא משנה, סרטון, פודקאסט. כן, אבל שוב, יש לזה הרבה וריאציות. כי נגיד, אני יודע שאני ניסיתי לפעמים לעשות פודקאסטים לבד, גזל ממני יותר אנרגיה, אני יודע שאם יושב איתי עוד בן אדם, אז זה עובד לי טילי, ואני יכול לייצר תוכן, ואני אוציא את הפרק בשבוע, וזה כאילו... אני מהמם, יפה. אז כאילו חשוב שאנשים ינסו להבין פשוט מה עובד להם. כי כמו שאמרת, אם אני מנסה להעתיק שיטה של מישהו אחר, שהוא לא אני, והשיטה הזאת לא טובה לי ולא עובדת לי, ואני מרגיש שאני נאבק יותר מדי, זה פשוט לא יחזיק מים. חד משמעית, אני איתך לגמרי. כן, זה נכון, להכיר את עצמך, לדעת מה טוב לך כבן אדם. נכון? אבל מה שרציתי להגיד זה שהיום יש כל כך הרבה כלים שחוסכים זמן, חוסכים אנרגיה. אם פעם היינו צריכים נורא להתאמץ כדי שיראו אותנו, היום זה כאילו, בלחיצות כפתור, אתה יכול להגיע לכל המדינה. אז תנצל את זה, כאילו יש כל כך הרבה משאבים ודברים שאפשר להשתמש בהם. חד משמעית. כדי לייעל את הזמן ולהיות יותר פרודקטיבי. לגמרי. אז כן. סיפרת באחד הפודקאסטים שבתחילת הדרך שלך, היית יותר באנרגיה זכרית. וואו. דחפת המון בעסק. נכון. והיום את מרגישה שאת יותר מחוברת לאנרגיה הנשית שלך. נכון. איך זה מתבטא בעצם? לפני, כאילו שהייתי מחוברת לאנרגיה הזכרית שלי, עבדתי כמויות של שעות ביום. הייתי קמה 6 בבוקר עד 2-3 בלילה. משוגעת, באמת, כאילו, לא יודעת מאיפה הייתה לי אובססיה כזו לעסק. אז היום, כאילו, אין מצב, 4-5 שעות ביום, וזה too much בשבילי, כאילו, זה יותר מדי. באופן כללי, כל האנרגיה שלי זה פחות לדחוף, זה יותר, תראו מה יש לי גינה מאוד יפה, יש בה מלא פרחים יפים, הלקוחות מבחינתי הם כמו דבורות שבאות כזה ללקק את הצוף, והן באות אליי, זאת אומרת, זה משהו בתדר שלי, בתודעה שלי. טוב, אתה בא מעולם המחירות, אבל אני כאילו, אני לא משכנעת, אני לא מוכרת, כאילו, אתה יודע, מוכרת בקונוטציה של איש מחירות שדוחף, אם מישהי תרצה שאני אסביר לה, וזה אני אסביר לה, אבל אני תמיד אומרת לעובדות שלי, שהן נציגות שירות לקוחות, הן לא סלזמניות, אני אומרת להן,
מוכרים למי שרוצה לקנות. עכשיו, אם מישהי מתקשרת, יש לה שאלה, משהו קטן, אבל היא רוצה לסלוק, אין בעיה, תסבירי לה, דברי איתה, הכל טוב. אבל אם זאת מישהי שהיא לא בטוחה, והיא שמעה המלצה מחברה, והיא רוצה שיסבירו לה, וימכרו לה, אני אומרת, שלחו אותה לדף מחירה, יש דף באתר, מלא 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 הסברים, ברגע שהיא קוראת את הדף, אם היא לא הבינה כמה המוצר טוב, שלא תקנה, באמת, כאילו אמיתי, כי אם היא לא מאמינה בזה, אז אין לי מה, אני לא אשכנע אותה להאמין בזה. וגם השבוע מישהי שלחת לי הודעה, תביא לי המלצות על בעיה ספציפית וזה, אם זה עוזר או לא עוזר, אמרתי לה, תקשיבי, גם אני אביא לך המלצות של בנות שכאילו בבעיה שלך, אני לא מבטיחה לך שזה יעזור, אני לא יודעת, כאילו, אין לי מושג מה הרקע שלך, מה הגוף שלך, איזה בעיות יש לך וכו' וכו'. אז אני כאילו במקום שמאוד מאמין, שאני לא רוצה, אני רוצה שבן אדם יקבל החלטה לבד, אם לקנות ממני. וואו. זה חוסך מלא אנרגיה. מלא, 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 מלא. עכשיו, ברור שבמוצרים מאוד יקרים, זה קצת מורכב יותר, אבל בעצם זה לא מוצר, כאילו. אבל זה עניין של גישה. כן, כי כן, זה זה גישה. שוב, זה כמו, זה שווה, אני תמיד משווה את עולם המחירות לדייטים. כן. אם אתה מאוד מאוד דוחף ומאוד מאוד זה, נו, בבקשה, עוד דייט, עוד זה, תני לי הזדמנות, זה מייצר ריחוק. נכון. אבל אם אתה בסוף שואל שאלה, ואומר לצד השני, תשמע, אני אשמח לארח אותך, כאילו גם אם תגידי, לא, הכל בסדר. נכון. אני גם הרבה פעמים אוהב בשיחות טלפון, אפילו להגיד, תשמע, כאילו, לא, לוחץ, אתה יכול לנתק. אף אחד לא מחזיק אותך בכוח בשיחה, וכאילו, הכל בסדר. מדהים. אתה ממש מוזמן להגיד לא. כאילו, תמיד להשאיר לבן אדם את האלמנט שהוא בוחר. כי היום גם אני חושב שאנשים חד משמעית, כן. נורא קשה להם לבחור. כאילו, אנשים שרוצים להתייעץ על כל דבר, נורא קשה להם זה. אני לא יודע, אולי בגלל הסיפור החיים שלי, אני כאילו הגעתי למצב שאני, ממש חשוב לי שאני אבחר את הבחירות שלי. כאילו, אני לא חושב שמישהו בוחר בשבילי. יפה, יפה. אז אני מבינה שאני מוכרת למי שרוצה לקנות, ומי שרוצה לקנות, היא חייבת לקבל את ההצעה הכי טובה שיש. זאת אומרת, אני לא לוקחת כמובן מאליו את זה שהיא רוצה לקנות, כי היא יכולה לקנות ממני, והיא יכולה לקנות גם מהמתחרים שלי. אז אם אני לא אהיה שם עם ההצעה הכי טובה שיש, עם המחירה הכי טובה שיש, עם השיווק הכי טוב, אז היא לא תקנה ממני. בסדר? אז זה כאילו מצד אחד, אני לא מכריחה אף אחד, מי שרוצה שיבוא, אבל מי שכבר בא, אני יודעת כאילו למכור לו טוב. חד משמעית. אם אני עכשיו נכנסתי לחנות, לצורך הדוגמה, ואני רוצה לקנות איזה משהו, ולא מוכרים לי, זה מחרפן אותי. כאילו לא עוזרים לי, זה מרגיש לי כאילו, רגע, באתי לחנות, אני רוצה עזרה. מבחינתי זה לא למכור, זה לעזור, אני עוזרת לך להיות גרסה יותר טובה של עצמך, וזה קורה לי המון, שאני מגיעה לכל מיני חנויות, ולא מוכרים לי, כאילו... יש תודעה מאוד נמוכה לזה בכללי, אני שומע לפעמים שיחות מחירה שעושים לי, ואני כאילו באמת מזועזע. אני חושב שאמרת משהו מאוד נכון. מחירה זה אלמנט של עזרה. שמגיע אליי לקוח, אני ארצה להבין את הבעיה שלו לעומק, ואפרופו להגיע לכאב, להבין שהוא קיבל את הקפה של החיים. כן, מה לעשות, אנשים צריכים קפה בשביל להתעורר. ולהגיד לו גם משהו בסגנון של, תשמע, אין לי בעיה שלא תיקח ממני את העזרה, אבל תראה לי שאתה לוקח עזרה. כאילו, אם יצאת מהשיחת מחירה איתי ולא עשית שום דבר, גרוע מאוד, אני מבחינתי נכשלתי כאיש מחירות, כבן אדם שבא ורוצה לעזור לאנשים. וואו. אבל אם אתה אפילו מצאת פתרון אחר, התחברת למישהו אחר, תקנה ממנו. אני מעדיף את זה מאשר שתישאר בכלום. כי לרוב זה נכון. או שהוא קונה ממך, או שהוא בכלום. כן. בכלום זה על הפנים. נכון. וגם, תשמע, צריך גם להבין שיש אנשים שלא מתאימים לנו, וזה בסדר, לא כולם מתאימים. אתה לא רוצה את כל הדבורים אצלך, כאילו, יש מוצצים לקוחות את שכן. יש לקוחות שליטרלי מוצצים לך את כל הצוף אני, תדע לך שגם אצלי בשירות לקוחות, תמיד אני אומרת לעובדות שלי, יש לקוחה שהיא כאילו מציקה מה שנקרא, לא לבזבז עליה אנרגיה, קחי זיכוי, ביי. למה יש לכם פה 20 בנות שמחכות שתחזרו אליהן, אז חבל לי על הזמן, כאילו, ככה אני מסתכלת על זה גם, אנרגטית. מי שלא רוצה, לא צריך, כאילו... עסקה טובה גם, כלל בחיים שעסקה טובה, זה חייבת להיות עסקה ששני הצדדים מרוצים. נכון. כל עסקה בחיים, שאחד הצדדים לא מרוצה, זה יתקוף את הצד השני בשלב מסוים. נכון, תשמע, אבל יש לקוחות נחסים, בוא נדבר על זה, כאילו, אני מוציאה משלוחים, בסדר, יש לי אתר אי-קומרס של תוספי תזונה, ווואלה, כאילו, יש לי סוג לקוחות, לא יודעת למה, המשלוח תמיד לא מגיע להם כמו שצריך, תמיד, ואז אני אומרת, כאילו, די, בוא נשחרר, כאילו, אל תזמיני, באמת, אל תזמיני, לא צריך. זה סימנים מהיקום, צריך לדעת להקשיב. כן, לגמרי, אני כאילו לא מאשימה את עצמי. זה מטורף. נחזור לשאלה הקודמת ששאלתי אותך. את חושבת שאם לא היית מתחברת אבל האנרגיה הזכרית הזאת לתקופה, היית יכולה לייצר את מה שייצרת היום? כי אני יודעת, כאילו קל להגיד את זה בדיעבד אחורה, אבל... אתה יודע מה אני הרבה פעמים אומרת לעצמי? כאילו, אני אומרת את זה סתם, לא, כאילו, זה לא בקטע של... כאילו, כמה הייתי רוצה, זה במרכאות, את הניסיון שיש לי היום עם האנרגיה שהייתה לי אז. הבנת? כמה היית רוצה את הניסיון שיש לך היום עם האנרגיה שהייתה... כן, אוקיי. כי הייתי עושה את הדברים חכם יותר. אבל אני חושב שזה גם... חכם הרבה יותר.
אני חושב אבל שגם לפעמים סיטואציות מסוימות בחיים מכריחות אותנו להתייעל. כאילו סתם דוגמה, אם אתה באורח חיים מאוד אינטנסיבי ואתה נכנס לזוגיות, אתה פשוט באופן אוטומטי תהיה חייב ללמוד את הזמן שלך, כי יש לך עוד בן אדם בחיים. או את עם הילדים, מן הסתם. חד משמעית, חד משמעית. אני חושבת שזה קשור גם מאיזה מקום אתה פועל. אני בשנים הראשונות בעסק, פעלתי מתוך מקום שמאוד רצה לקבל הערכה והוקרה, וקצת כזה מקום של ריצוי. והיום יותר חשוב לי פשוט להיות שמחה עם עצמי. אם פחות צריכה את המחיות כפיים, ואת הערכה, ואת ההוקרה, זה מקום אחר להיות בו. אז הרבה פעמים קיבלתי החלטות, לא מתוך מקום פנימי שהוא שלם, אלא מתוך מקום של איך זה ייראה בחוץ, מה האנשים יגידו על זה, אתה מבין? מעניין, אבל דווקא אם היית במקום של ריצוי, אז כאילו כל התגובות, כל העית, וזה אמור ממש להפחיד אותך, כי את כאילו רוצה לא, זה היה לפני שהייתי מעלה סרטונים, זה היה לפני, כאילו בתחילת העסק שלי, בשנים הראשונות. שמה היית עושה? שהייתי, לא, התוכן שלי ממש לא היה תוכן קיצוני, גם בו, זה לא אותם זמנים. כי לפני 10 שנים העלית לייב לפייסבוק, היית מלך. כאילו, היום זה מלחמה מטורפת על צפיות ולייקים, וכאילו, זה עולם אחר. היום אם אתה לא עושה תוכן שגורם לבן אדם להתרגש ממנו, לא שמים עליך, אתה לא... אנשים לא מבינים את זה, המתחרים שלנו זה לא יוצר תוכן. היום ממש לא אכפת לי. לא, אני אומרת, היום לא אכפת לי מה חושבים עליי, אבל אז הייתי מאוד אכפת לי מה חושבים עליי. הייתי מאוד מונעת מהמקום הזה, שלא ידברו עליי, שלא יגידו שרק יאהבו אותי, והיום לא מעניין אותי, כאילו, אוהבים, לא אוהבים. איך עשית שיפט? מה לדעתך הדבר שאם, כאילו באמת אנשים פה ישמעו, הם יוכלו ליטרלי לסיים את הדבר הזה ולעשות משהו למרות אוקיי, זה להבין שאם אנשים אוהבים אותך, בגלל שאתה מרצה, ולא בגלל מי שאתה, הם לא אוהבים אותך. הם אוהבים את הדמות הזו שיצרת עבורם. אבל אם אתה מי שאתה, ויש אנשים ששונאים אותך, ויש אנשים שאוהבים אותך, אז מי שאוהב אותך הוא בהכרח אוהב אותך, את האדם שאתה. כי זה לא איזה דמות, אתה לא מרצה אף אחד, אתה אומר את הדעות שלך, אתה בעוצמה עם מי שאתה, וזהו, ותקשיב, לי גם היה תקופות, שממש נשים היו כותבות לי, שנאתי אותך בהתחלה, והיום אני עפה עלייך, מעריצה שלך, שרופה עלייך. למה? היא עברה תהליך. פתחתי לה עולם חדש, רגע שנייה, תחשבי על החיים שלך, זה לא בדיוק מה שאת חושבת, ופתאום, כי אתה יודע, זה לאט לאט מחלחל המודעות, ואתה אומר, וואו, היא חכמה, היא אומרת דברים נכונים. שצריך איזושהי בשלות לזה, לדברים שהם, נקרא לזה, אני לא חושבת שהם קיצוניים, אבל הם פחות נשמעים. אז זה בסדר, כאילו, ואז אני יודעת, טוב, אם היא שנאה אותי, והיום היא אוהבת אותי, היא באמת אוהבת אותי. היא עברה פה תהליך. אני חושב גם שצריך להבין שאם מישהו שונא אותך, נגעת לו ברגש. חד משמעית. כאילו, אם מישהו אדיש אליך, זה לא טוב. אם אף אחד לא הגיב לך על משהו שהעלית, כנראה שהעלית משהו ש... כאילו, פוליטית כזה, כאילו, אתה מנסה להיות בסדר עם כולם, כאילו, תמיד כל אחד בטח מכיר את הבן אדם הזה שהוא כזה בטוב עם כולם, נכון. אבל הוא כאילו מוותר על עצמו. נכון. הוא מוותר על עצמו והוא לא מציג מישהו. גם בסוף, כאילו, תוצאות שהן פנומנליות, הן לא נמצאות במה שרוב האנשים עושים. מה שרוב האנשים עושים, אנחנו רואים מה זה מייצר. אתה רוצה משהו אחר, תעשה משהו אחר. זה חייב להיות. אנשים מצליחים הם שנויים במחלוקת. כן. אנשים, תסתכלו על אנשים הכי מפורסמים, יש כאלה שיגידו הוא הכי טוב בעולם, יש כאלה שיגידו הוא אפס, מרטוט, נוכל, שרלטן, כאילו כזה. נכון. ואם מבינים את זה, גם מבינים שבסוף זה בחירה. נכון. כאילו מי שנכנס לעולם הזה של עסקים ולא עושה את ההבנה הזאת, אני חושב שהוא פשוט יחווה מלא תסכול, בלי להבין שפשוט יש מחיר, שאתה מי שאתה בחיים, יהיה לך אנשים שאוהבו אותך, יסמכו עליך, ילכו אחריך, ומהצד השני יש אנשים שיחשבו שאתה נוכל, שרלטן המחיר הרבה יותר גדול שאתה לא מי שאתה. זה מחיר עם עצמך, שאתה אין לך אינטגריטי, אתה לא... אתה משקר לעצמך בעצם. ואתה גם כל הזמן בפחד, כי אתה יודע שאתה יוצא לעולם, שם את המסכה שלך, ואנשים אוהבים את המסכה. ברור. אבל אוקיי, מה קורה אם פתאום בלי מסכה? זה הרבה פעמים גם קורה לדעתי בזוגיות, שאתה נכנס לזוגיות, אתה כאילו בהתחלה, אתה מנסה לתת את המקסימום, אני הכי שרמנטי, הכי זה, ואז פתאום אתה נכנס לקשר, והוא עובר יותר זמן, ולאט לאט מה קורה, מתחילים להבין מה אתה באמת, כי כמה זמן אתה יכול לזייף את עצמך. בדיוק. ולטווח הארוך זה פשוט לא עובד. כאילו אנשים מכניסים את עצמם למלכודת, שאי אפשר לצאת ממנה. חד משמעית, אני מסכימה איתך, זה... כן. אז נחזור לשאלה הראשונה. מה הייתה השאלה הראשונה? עניתי על דברים אחרים, אני מבינה. כן, לא, זה טוב, שיש פלואו זה טוב. אוקיי. אבל איך בעצם היום, את יודעת בעצם גם להביא את האנרגיה הנשית שלך, ואיך זה בכלל לדעתך התפיסה של אנרגיה נשית וזכרית? כי אני חושב שגם בנקודה שאת נמצאת בה, וגם את עכשיו, אני מניח, מחפשת עדיין זוגיות, זה כאילו זה קשה, נראה לי.
מישהי כמוך יכולה להרתיע, אני חושב, הרבה גברים, כאילו, באיזשהו מקום. אני יודעת שאני מרתיעה מלא גברים, ואני יודעת שבעקבות התוכנית עוד יותר, אבל זה משהו שלא יודעים עליי, זאת אומרת, אני חושבת שכאילו, קצת יצא לי תדמית של מישהי אולי מתנשאת, זה לא נכון. כאילו, הנה, עכשיו אנחנו פה בשיחה, לא יודעת מה ההתרשמות שלך ממני, הכי גובה עיניים. אבל שפוגשים אותי ברחוב, אומרים לי, וואי, את חמודה, כאילו, ואני כזה, כן, אני חמודה, שלום, אני חמודה. לא, אני באמת חמודה, כאילו, אני חושבת שהדעות שאני אומרת, הם לא מתוך מקום שבא להקטין אנשים, או להגיד שהדרך שלי היא הדרך הכי טובה, ממש ממש לא, אלא זה ממקום שבא להגיד, תקשיבו, חבר'ה, נכון, התרגלנו לאיזשהו סטנדרט מסוים, לאיזושהי דרך חיים מסוימת, והנה אני מראה לכם שאני חיה קצת שונה, וזה התוצאות שזה מייצר לי. אתן רוצות, זה נותן לכן השראה, קחו תעתיקו. אתן לא רוצות, הכל בסדר. אבל כאילו אנשים לוקחים את זה למקום אישי. אם היא חיה ככה, אז בהכרח כאילו היא מתנשאת, היא באה מעט מעלינו, לא, זה לא הסיפור, זה לא שם. זה משהו שלדעתי אנשים מפספסים, הם כאילו, הם לא מבינים שיכולים לקחת השראה. יכולים להסתכל על זה בעיניים טובות, בעין חיובית ולא בעין שלילית. הם כאילו, אוקיי, אם את לא לוקחת עזרה, אם את לא כמוני, אז את סוג ב'. לא. את האמא הכי מדהימה שיש, אתה יודע, אמהות מגיבות לי, אני אוהבת לבשל לילדים שלי, אני אוהבת זה, יופי, מהמם, אז תמשיכי ותעשי את זה, אני לא אוהבת, אז אני לא אעשה את זה. הכל טוב, אנחנו עדיין כאילו יכולות להיות וטוב אחת כלפי השנייה. פשוט כאילו פה בישראל זה היד קלה על המקלדת, אנשים אוהבים להגיב, אבל זה לא תגובות שאני מקבלת ברחוב. נכון. אותו היוזר 345 בטיקטוק, הוא כנראה לא יבוא לך ברחוב. זה גם יכול להיות נשים כאילו עם תמונות פרופיל והכל, וגם זה יכול להיות משפיעניות שמגיבות לי, וגם עושות לי סטיצ'ים, זה יכול להיות, ואין לי בעיה עם זה, אבל אני אומרת, האומץ לדעתי זה רק מאחורי המקלדת. זה לא בחיים האמיתיים. בחיים האמיתיים אני באמת חובה רק פרגון והערכה ואהבה, וכאילו ממש כזה, כן. אתה בכלל שאלת משהו אחר נראה לי, נכון? שאלת על אנרגיה זכרית ואנרגיה גברית, ואנרגיה נקבית. אני אגיד לך, אני חושבת שכאילו אישה, המהות שלה, זה קבלה. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה גם כאילו בין גבר לאישה, גבר נותן, מעניק, שאישה וגבר עומדים מתחת לחופה, אז הגבר חותם על כתובה, שהוא יפרנס, שהוא יזון, אישה לא מתחייבת לדברים האלה. זה כבר מראה את השוני בין גבר לאישה. עכשיו, בגלל שהיום גברים התרגלו שאנשים הם מאוד חזקות, הם רגילים שכאילו אישה ב-2026 גם עובדת, גם מפרנסת, גם מנהלת משק בית, גם יולדת, גם וגם וגם וגם, אז באיזשהו מקום זה שם כאילו אישה במקום שהיא לא יכולה להיות אישה, שהיא כאילו כל כך התרגלה להיות בחוזק, לג'נגל בין כל תחומי החיים, ואז היא לא יודעת איך להביא את הנשיות שלה, כי היא תחשוב, כל היום היא מדבר לדבר, מאומס לאומס, זה לא פשוט. אז אני הבנתי שאם אני רוצה להיות בנשיות שלי, א', אני לא יכולה שיהיה עליי כזה הרבה אומס. כאילו, אם יש עליי מלא מלא אומס, אני לא יכולה להיות אישה, באמת, אמיתי. כאילו, אני אהיה בלחץ כל היום, אני רק אהיה בצ'קליסט של לסמן וי, ואז יהיה, איך יהיה לי כוח לילדים שלי? אתה יודע, אני כאילו הרבה פעמים עוברת סתם ברחוב, שומעת צרחות על ילדים. נדיר, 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 שתיכנס אליי הביתה ותשמע אותי צורחת על הילדים. נדיר, זה יכול לקרות פעם בחצי שנה שאני אאבד את זה. למה? לא בגלל שאני איזה אלוהים או מלאך, ממש לא. כי יש לי את כל התנאים להיות אישה רגועה. וזה שומר לי על הנשיות. אתה מבין? זה כאילו, זה שוב, זה חוזר להתחלה גם לפרטו הזה, של את רוצה להיות אישה נשית, תביני, מה עושה לך טוב? זה בסדר שתחשבי מה משמח אותך, מה גורם לך להרגיש טוב, מה נותן לך אוויר, מה, כאילו, מה מגיע לך, כאילו, אל תפחדי לקחת לעצמך. אנחנו כל כך הרבה נותנות בחוץ, אבל מה איתנו? כאילו, איפה אנחנו בכל הסיפור הזה? אז אני אישה שמאוד יודעת לתת לעצמה, ואני לא מתנצלת על זה. אני לא מתנצלת על זה שאני כל בוקר 3 שעות, קם בבוקר, עושה פילאטיס, עושה יוגה, שומעת איזה פודקאסט טוב, לוקחת את הזמן לעצמי, מקשקשת עם, יש לי קבוצת חברות טובות בוואטסאפ, עד שאני מתחילה לעבוד 10:30, 11, שאנשים כבר כאילו, אתה יודע, כבר בפקקים, ואני כאילו בצ'יל שלי, לא מתנצלת על זה, כאילו, מגיע לי, כן, מגיע לי. את שומרת על האנרגיה שלך, תשמעי. כן, לגמרי. לא, אבל אני אומרת, כאילו, אישה עושה לעצמה איזה משהו קטן, קנתה לעצמה איזה מתנה, מרגישה רע עם עצמה. מה את מרגישה רע? אחותי, את שפחה, את כל היום מנקה, מסדרת, יולדת, מגיע לך עולם, כאילו, מי משלם לך על כל העבודות שאת עושה בבית? זה עוד כמה משרות הדבר הזה.
נשים צריכות להעריך את עצמן יותר, להעריך את זה שכשהן יהיו באנרגיה טובה יותר, אתה יודע, גם הנושא של הכסף, אמרת, רגע, שנייה, מזל, אבל לא כל אחד יכול להביא עזרה וזה. אבל אחותי, אם את תהיי באנרגיה טובה, את מקור השפע של בעלך, אז בעלך יעשה יותר כסף, בעלך יקבל קידום בעבודה. זה גם קשר, אבל לנשים, את יודעת? מה? כאילו נשים היום, לדעתי, בגלל מה שקורה ברשת, נורא מרגישות שכל אישה צריכה להיות עצמאית, ולעשות כסף, ולדאוג לעצמה, אני חושבת שאין מספיק שכאילו, שוב, בגלל שגברים, זה ביצה ותרנגולת, כי גברים התרגלו לנשים חזקות, אז הם כאילו פחות חזקים עבור הנשים שלהם, כאילו יכולים סוג של להוריד רגל מהגז, כי הם יודעים, אוקיי, יש לי אישה עם פרנסת, ואז אישה נכנסת ללופ, שכאילו היא לא יכולה לצאת ממנו, אבל אני מבטיחה לך, שאם גבר, היום אומר לאישה שלו, את לא צריכה לעבוד. אני דואג לך להכל, מה שאת רוצה, הכל ומעבר. אני אומרת לך, 90% מהאנשים לא היו עובדות. ואם הם היו עובדות, זה רק במשהו שעושה להם כיף, משהו להגשמה שלהם, לא בקטע של עכשיו ללכת להקים איזה עסק גדול ולהשתעבד, או לעבוד באיזושהי משרת הייטק עד מאוחר, אני חותמת לך. ואני יודעת שעכשיו יהיו בתגובות, ואנשים יגידו, לא נכון, אני אוהבת לעבוד, אני לא רוצה להיות כל היום בבית. תקשיב, חרטה, אישה שיולדת, מתעוררים אצלה כל כך הרבה רגשות של אימהות, ורצון להיות עם התינוק שלה, אף אמא לא רוצה לזרוק את הילד שלה, אחרי כמה חודשים לאיזה מטפלת שאין לה מושג מה היא עושה איתו. אם היה לאישה את כל התנאים, בסדר, ושאני אומרת על כל התנאים, זה לא שהיא עכשיו בבית והיא הופכת להיות שפחה בבית, זה שהיא פשוט כאילו בנחת עם עצמה, היא בוחרת איך לנהל את הזמן שלה, היא בוחרת אם לעבוד, במה לעבוד, כמה לעבוד, יש לה עזרה בבית, יש לה רמת חיים גבוהה, זאת אומרת שבעלה נותן לה באמת כאילו את כל מה שהיא רק רוצה, חולמת ואפילו לא מדמיינת. הן בוחרות להיות הכי נשיות שיש, הכי כאילו אימהיות שיש, כולם, גם האלה החזקות, הכי חזקות, הכי פייטריות, אני אומרת לך, בתוך תוכן הם לא יודו בזה, הן היו רוצות את הדבר הזה. אבל רוב הגברים לא נותנים את הביטחון הזה, זה הבעיה. שכאילו הם לא שמעתי הרבה גברים שאומרים לאישה שלהם, תשחררי, אני עושה הכל, אני דואג להכל. אני חושב באידיאל, שוב, אני טיפה אכליל, אבל בסוף, גבר, שהוא מסתכל על החיים שלו, מה שיגרום לו להגיד אם הוא מוצלח או לא, זה ההישגים שלו, זה התוצאות שלו, זה אם הוא מצליח לפרנס, להביא את עצמו לידי ביטוי, ואישה לעומת זאת באנרגיה הנקבית, היא מאוד תגדיר את עצמה לפי המערכות יחסים שלה. אם יש לה מערכת יחסים טובה עם בעלה, עם הילדים שלה, עם החברות שלה, זאת אומרת, זה לרוב מה שינהל אותה, כי היא בטבע שלה יצור יותר רגשי. נכון. הגבר הוא טיפה יותר לוגי. וזה אנרגיה שהיא נכונה, וזה מעניין, כי את אומרת, הרי את היום בסוף, ברמה הכלכלית, את לא צריכה גבר. אבל עדיין, לפי מה שאת אומרת בהרבה מקומות, את צריכה גבר שהוא חזק, כי זה פשוט איזשהו ביטחון שאת צריכה. זה גם, תראה, אני מסתכלת על עצמי, ואני אומרת, בתור אישה, לקחתי סיכונים, עברתי דרך, הייתי מאוד אמיצה. אני גם רוצה גבר כזה. גבר שהיה אמיץ, שלקח סיכונים, אנחנו צריכים כאילו שתהיה לנו איזושהי רמת תודעה משותפת. גבר שהוא פחות ממני, ועוד כגבר, גם הוא לא ירגיש נוח. במקום הזה. כן. זה לא יסתדר, זה לא יהיה כוחות. זה נכון. אני חושב שגם, אבל נשים בשביל להגיע למצב, צריכות הרבה להסכים קצת להישען. חד משמעית. חד משמעית, זה בדיוק כמו שאמרתי, אבל גם גבר צריך לתת את התחושה הזו שאני יכולה להישען, שאני יכולה לסמוך עליו. נכון, חד משמעית. כן. וזה, שוב, כאילו, זה דברים שאנחנו רואים היום בשיח היומיומי של החצי-חצי וכל הדברים האלה, אבל לא יודע, אני כאילו באידיאל שלי חושב שכל גבר בסוף רוצה להיות מסוגל לפרנס את הבית שלו. לא יודע, כאילו... נכון, נכון. אני לא חושב שג'ף בזוס או אילון מאסק כועסים על הבת זוג שלהם, על האישה שלהם, מה קנית עכשיו תיק באיזה? לא. ואני חושב שלרוב שגבר כאילו לא בנוח עם מעשים של האישה, זה כי הוא לא מספיק מחזיק מעצמו, שהוא יגיע למקום מספיק טוב כדי שהוא יוכל לדאוג לה. נכון, נכון. אני... זה קשה, וכנראה הרבה אנשים ישמעו את זה, ולא נכון, ולא זה, אבל זה ככה עובד. שוב, לרוב, כל אחד הוא שונה באנרגיה שלו טיפה, אבל אני חושב שרוב האנשים ככה. כן, כן. כי בסוף גבר צריך לגרום לאישה שלו, שיהיה לה פחות לחץ בחיים. חד משמעית. נשים לא בנויות ללחץ. גבר זה משון להתגבר, הוא יוצא החוצה, מתגבר, הוא צד. אישה... המהות שלה זה רכות, זה רוגע, זה נחת, היא יוצרת חיים, היא צריכה לדעת שיש מישהו שדואג לה לגורים שלה, זה כאילו, זה להיות אישה. ככה זה גם היה פעם בשבטים. נכון, נכון, פעם זה היה ככה. והיום פשוט מאוד מנסים לשנות אותנו לדברים אחרים. היום זה פמיניזם, הוא דפק את הנשים, בוא נדבר על זה, פמיניזם, זה גרם לנשים להיות גם וגם, וזה על טבעי להיות גם וגם. ושוב, אנחנו חיים במדינת ישראל, ככה שכל העוקבות האמריקאיות שלי אומרות לי, מזל, נני ומנקה,
זה בסיסי בארצות הברית בחול? מה זה כאילו, כאילו, מה שאת אומרת, זה לא, אם היית אומרת את זה בחול, זה היה נשמע הכי רגיל בעולם. אבל בישראל יש איזושהי התנצלות על זה שאישה לוקחת עזרה, היא כאילו פחות אישה, פחות דואגת לבית, פחות אכפת לה מהבית. מה הקשר? כאילו, אתה כגבר, אכפת לך מי שטף את הבית? העיקר שהבית יהיה נקי. תחשוב על זה. יש רובוט שינקה להם. או רובוט, לא, אבל אני אומרת, כאילו, בסוף, האישה תדאג שהבית יהיה פיקס, בסדר? שיהיה הכל בבית. האם היא תעשה בידיים שלה? חלק כן, חלק לא, כאילו, מה זה משנה? אם אתה כגבר מקבל מה שצריך, וגם מקבל אישה שמחה. כאילו, בוא נדבר על זה, אישה שמחה, רגועה, כיפת, שהיא מקור העוצמה שלך, היא העוגן שלך, היא לא איזה תיק עכשיו שאתה צריך כל היום להרים לה את האנרגיה, וכאילו, אבל איך היא תהיה מקור של עוצמה, אם היא כל היום לוקחים ממנה את העוצמה, כל היום שואבים אותה, גוזלים ממנה, זה קשה. קיצר, אני פשוט רוצה שנשים יראו את עצמן, וידאגו לעצמן, ולא יפחדו. ולא יפחדו גם להגיד מה הן מבקשות, אני חושב. כן. כי יש הרבה דעות, יודעת, על זה שאישה אומרת, אני רוצה גבר עם כסף, אבל גם לא מבינים שזה לא בהכרח הכסף. בסדר, אם עכשיו יהיה איזה מישהו שהוא לא יודע מה, בן אדם זוועה ויש לו כסף, אף אחד לא תלך איתו. ברור, מה פתאום. זה לא רלוונטי. מה שרלוונטי, זה מה שהבן אדם מתגבר עליו ועבר, בשביל להגיע למעמד שהוא הגיע אליו. כן, גם שתהיה התאמה בסופו של דבר, אתה יודע, עולם ערכים משותף, יש עוד המון דברים שצריך בזוגיות מעבר לבסיס כלכלי. גם נורא תלוי באיזה גיל אתה מכיר, אני כבר בגיל אני לא בת 18, זה גיל אחר, אתה מבין? אם הייתי מכירה מישהו בגיל שלי בגיל 18, אז נבנים ביחד. גיל 40 כבר בן אדם צריך להיות עם הישגים משמעותיים, זה לא גיל 20. כן, חד משמעית. אז זה גם עניין, כאילו עניין הגילאים. אבל כן, זה לדעת שאת ראויה מעצם היותך, ואת לא צריכה להצדיק את הקיום שלך, ואת לא צריכה להתאמץ ולעבוד כל כך קשה. הכל בסדר, אם את שמחה ורגועה, זה המתנה הכי גדולה שאת יכולה לתת לבעלך. יותר מהכל, לדעתי. חד משמעית. וטוב, אנחנו ככה לקראת סיום, הזמן עובר מהר. כן. בא לי שכאילו עברת הרבה טרנספורמציות. נכון. אם היית יכולה לחזור לגיל 20, למזל של גיל 20, ולתת לה 10 טיפים, 10 שיעורים כאלה, שהיא תיקח איתה לחיים. כן, 10. תצמצם את זה ל10 כזה. וואו. 10 דברים. 10 מסרים שהיא צריכה לשמוע, שיקלו לה לחיים, להגיע לתוצאות שהיא רוצה, ולחיות הרבה יותר בשלום עם עצמה. וואו. 5. לא, כאילו, יש לך הרבה מדי או פחות מדי? לא, כאילו, יש לי כזה, רגע, שנייה, מה כאילו... כאילו, כי אני חושבת על כל מה שעברתי, זה הפך אותי למי שאני, אתה מבין? אבל אם יש משהו שהייתי עושה אחרת, כאילו בתחילת הדרך, הייתי מתנהלת כלכלית הרבה יותר נכון, הייתי מאוד פזרנית עם הכסף, לא ידעתי להחזיק כסף, גם לא הייתי ממוקדת כאילו כסף, יותר הייתי ממוקדת להשקיע, וכאילו כל הזמן לדחוף את המותג שלי ואת השם שלי, ושיראו אותי, הנה שוב פעם כאילו הנושא החיצוני, האגו, אז הייתי יותר כאילו חכמה, שומרת כסף בצד, מתנהלת נכון יותר, הקטע הפיננסי, באמת, זה מה זה חשוב, כי הרבה פעמים שאתה בתחילת עסק ואתה מצליח, אז אתה מבזבז הרבה, ואתה בתודעה של השקעה, במקום בתודעה של רווח. אם אתה לא תשים פוקוס על רווח, לא יהיה רווח מהעסק. זה כאילו, זה משהו שהוא, לי הוא קריטי, הוא מאוד משמעותי. בכללי בארץ, רוב האנשים במינוסים, את רואה אותם מרחבים מפוארים שהם לא שלהם, שייכים לבנקים. בדיוק, אז לא צריך את זה, לא צריך את כל השופוני הזה. לא, כי תבנה איזשהו בסיס כלכלי טוב, כדי שתוכל להיות בחופש. וזה הדבר השני, כאילו להבין שבסוף, להיות משועבד, לא משנה למה, זה אף פעם לא כיף. ודווקא כאילו, זה חוזר למה שאמרתי, שתבנה את החיים בדרך שתרצה באמת לחיות. כאילו, שהדרך שבה תגיע להישגים, זה דרך שבה אתה גם תשמר את ההישגים, אז שזה תהיה דרך טובה. ואל תפחד להשתנות. זאת אומרת, אם אתה רגיל למשהו מסוים, ואתה מבין שזה לא משרת אותך, סבבה, פאוז. כאילו, הכל טוב, אתה ממשיך עם כל מה שצברת, גם אם זה אומר שהמוצר מסוים אתה מפסיק למכור, גם אם זה אומר שאתה סוגר איזה פעילות בעסק, שאתה מפסיד כסף אפילו מלסגור את הפעילות הזו, כי היא לא מדויקת לך, הכל בסדר, כאילו, תעשה את זה. כל יום שאתה לא עושה משהו שהוא לא מדויק לך, אתה מפסיד, אתה נשאב. אז לא לפחד, לא לפחד להשתנות, לא לפחד, כאילו, לסגור דברים שלא עובדים. ואני חושבת שהכי חשוב זה להיות מחובר לכוח עליון. זאת אומרת, להבין שאתה לא לבד, לא הכל ב10 אצבעות שלך. אני מאמינה בבורא עולם, כל אחד ומה שהוא קורא לו, כמו שאמרת, יש מיליון שמות, אבל לתת לבורא עולם להיכנס למרחב, לבקש ממנו, להיעזר בו, להיות איתו שותף, להיות צמוד עליו, כל דבר שאתה עושה, כאילו,
יוסף הצדיק, הוא היה מאוד מצליח. הוא היה משנה למלך במצרים, הוא ניהל את כל מצרים בשנים הכי קשות של מצרים, בשנות הרעב, ואומרים שההצלחה שלו הייתה, זה ששם שמיים היה שגור בפיו, וזאת אומרת שכל הזמן הוא דיבר עם השם. כל הזמן, הוא הפך להיות מלך מצרים, מהבור לבית כלא, כאילו הוא עבר הרבה גלגולים, שהוא הגיע לגדולה שלו, ואם אתה מחובר לכוח עליון, למקור כל השפע, רק הצלחה תהיה לך. כאילו אין מצב של עולם, האלוהים שומע לכל מה שתרצה, בשביל הקדוש ברוך הוא, לא יודעת כמה כסף אתה רוצה בחודש, זה כלום בשבילו. מה זה? זה בקטנה כאילו. אז אמונה, להתחזק באמונה. להיות מחובר. אני חושב שגם מסר חשוב לאנשים, ואני למדתי את זה באמת בדרך הקשה. אני כאילו, רוב הדברים שהשגתי בחיים, באו מתוך עבודה קשה. כאילו, ממש האמנתי שאני חייב לעבוד קשה. הנה, גם שמת לב, אפילו יצא לי פליטת פה כזה, ממש עבדתי קשה בשביל 28. אוקיי. למה, כמה חשבת? לא, פחות. כן, אני נראה פחות. כן. אבל זה טוב. לא, אבל יש לך את הבגרות, כאילו. כן, זה הרבה אומרים לי. אני באמת חושב שמה שאני הבנתי זה שלפעמים דברים מגיעים אליך מעצם היותך. מעצם היותך מי שאתה, ואתה עושה טוב בעולם, ואני מאוד מאמין בקרמה גם, את יודעת, אני תמיד רואה אנשים, גם אם יש מישהו מצליח שאני כאילו פחות מתחבר אליו, אני אומר, אני מאמין שהוא למעלה, מדהים. אם מישהו עושה רע, זה יבוא אליו. זה יבוא אליו במערכות יחסים, זה יבוא אליו בכסף, זה יבוא אליו בבריאות, זה יבוא אליו איכשהו. אז אני לא פה בשביל להחליט מי נכון ומי לא נכון, ואני מאמין שמי שעושה רע, בסוף נופל. חד משמעית. ואם אני מאמין בזה, אז התוצאת לוואי של זה שאני מתנהג בעולם כמשהו שיש מישהו שבסוף שולט ומכוון את הדברים, וגם אני, אם אני אהיה טוב ואעשה טוב, בסוף הטוב יגיע. ואם אני מאמין שהטוב יגיע, אז אתה צריך פשוט להתמיד במה שאתה עושה, וגם להיות קשוב. כמו שאמרת, אם יש לך לקוח, אם יש לך, לא יודע מה, שירות שאתה נותן, או משהו שאתה עושה, שכאילו הוא מביא לך תוצאות, אבל אתה גומר את עצמך. אם אתה, לא יודע מה, הגעת לגוף שאתה ממש אוהב, אבל אתה כל יום, כאילו, מותש מהארוחות, ומהזה, ומהפה, ומהשם, זה לא שווה את זה. כל המסכות לא שוות את זה, ואם אתה לא חי בשלום עם עצמך, אתה בסוף הולך לישון, ואתה בבאסה, וזה לא שווה שום דבר בעולם. חד משמעית, לגמרי. מסר אחרון, למי ששומע אותנו, משהו שאת חושבת שאנשים צריכים לשמוע. זה מה שאמרת, זה להיות בשלום עם עצמך, לעשות שלום בתוך עצמך. כן, זה המסר. ומי שרוצה לחפש אותך, לקנות את השירותים שלך. מזל כהן, בגוגל, טק. כבר מוצאים. כן. מדהים. חבר'ה, תודה, תום. תודה רבה לך. אם נהניתם, אם קיבלתם ערך, תפיצו את הדבר הזה. אנשים יכולים לקבל המון ערך בפודקאסט הזה, ותמיד אני אומר, גם אם לקחתם משהו אחד ספציפי, זה מספיק, ונתראה כאן בפרק הבא.